אני אופיר גוטלזון, ישראלי, פטריוט, יזם הייטק, ותמיד תמיד שגריר של ישראל יהודית ודמוקרטית. באתי לכאן, אליכם, מסן פרנסיסקו, שם יחד, כולנו איתכם. אנחנו ועוד עשרות אלפים, מכ-50 קהילות מכל רחבי העולם. מסידני ומלברון, מלונדון, ברלין ומדריד, מטורונטו, וושינגטון, די-סי, שיקגו, אוסטין, סיאטל, לוס אנג'לס ועוד ועוד ערים נוספות מסביב. אנחנו המשפחה שלכם ואנחנו איתכם. במלחמת יום הכיפורים ישראלים ויהודים מכל העולם עלו על מטוסים ובאו לארץ, מכל הזרמים, חילוניים, דתיים, ימין או שמאל. היום אנחנו מתגייסים להציל את ישראל כבית יהודי ודמוקרטי לכל הגוונים בעם ישראל. דמוקרטיה! בשבוע שעבר לרגע הגיחה בנו תקווה בנאומו של גלנט, אבל פיתוריו למחרת והקמת משמרות המהפכה של בן גביר הבינו הבהירו שכאן ובכל העולם שאין לממשלה כוונה לעצור. אנחנו כרגע מדינה על סף דיקטטורה ואנחנו לא נרדמים בשמירה. לא ניתן. ברשותכם, אני רוצה לפנות מכאן באנגלית לחברים של ישראל בכל רחבי העולם ולנשיא ארצות הברית, מי שהיה בחוצפתו לבזות אותו השבוע. בושה! אבל לפני כן, קחו רגע דקה, תשלפו את הטלפונים, תדליקו פנסים, ובואו נפיץ את האור של ישראל בעולם עם למעלה מ-100,000 פנסים. בואו נדליק את האורות. To our great friends and allies in America, President Joe Biden, the U.S. Congress, the American people, eternal beacons of the free world, to our Jewish brothers and sisters in the diaspora, to the free people everywhere, with this light, we thank you for not being silent and for leading the alliance of democracies all around the world. Democracy!